אנחנו רוצים שבשוב הישראל בזמן הזה מעכשיו איקון נקראת אלוקיך ישראל, לקבל על עצמנו עבודה ומלחמה קשה ביותר של אהבת חינם. לא להגיע עם שום אדם במחלוקת, לא להגיע עם שום אדם לשנאה, ולחפש איפה שאפשר לעשות שלום, ואיפה שאפשר לעשות טוב, ואיפה שאפשר ליישר את ההדורים. וכל אחד שיעשה את זה ידע שהוא מתקן עולם במלכות שבת. לכן אנחנו צריכים להידבק בתורה, להידבק במצוות. כל רגע שיש לנו פנוי, לגנור בו, ללכת, לקחת בו מצוות, לקחת, לחטוף בו מצוות. כל רגע שאנחנו יכולים למלות אותו במצוות, בעבודת השם, בתמימות, ביראת שמיים, בדבקות בהקדוש ברוך הוא, במחשבה של אהבת השם, במחשבה של אהבה לזולת, ולהתרחק מכל דרכים שיכולים חס ושלום לעשות נזק בעולם. אנחנו בימים של משיח, אנחנו בימים של משיח, אנחנו בימים של משיח, אנחנו בימים שצריכים לחזק את האמונה, חיזוק גדול ביותר. האמונה של הדור הזה חייבת להיות עמוקה ולא חלולה. היצר הרע רוצה שנאמין, אבל אמונה חלולה. אמונה חלולה היא ריקה, היא לא חזקה. צריך שהאמונה תהיה תמימה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שנהיה תמימים עם השם, שנהיה תמימים, תמימות גדולה עם הקדוש ברוך הוא. רק עם השם, לא לשמוע כלום, לא לראות כלום, רק הקדוש ברוך הוא, להתרחק מהמחלוקת. אתה יכול כל רגע ללמוד תורה, מה האור והכוח של התורה הקדושה, כמה התורה הקדושה משנה את כל העולם, כמה התורה הקדושה משפיעה על כל העולם. אנחנו נמצאים עכשיו בזמן שרק התמימות והקדוש ברוך הוא. יש בשמיים תוכנית שהקדוש ברוך הוא תכנן אותה, והקדוש ברוך הוא מוביל אותה. וכמה שאנחנו נלך בדרך השם ונתיב את דרכנו, ונלך בדרך נכונה ובדרך טובה, הגאולה תהיה גאולה טובה, נוחה, בלי ייסורים, בלי חולאים, ובלי בעיות, ובלי דברים קשים. יש רק חוכמה אחת של אי, חוכמה של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר שיהיה עצה, ואי אפשר שיהיה חוכמה, ואי אפשר שיהיה כלום כנגד השם. התמימות בהקדוש ברוך הוא היא הדבר המשתלם ליהודי, והיא הדבר שיש ממנה פירות, וזה הדבר שהוכיח את עצמו לאורך כל הגלויות, לאורך כל ההיסטוריה. רק התמימות והדבקות בשם זה הדבר היחיד שהוכיח את עצמו. נכנסים לזמנים עדינים של בין המצרים, ומצד שני יש בעולם זמן לא פשוט. יש מגפה שלא מצאו תרופה, והמגפה עדיין משתוללת. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. צריך להיזהר זהירות גדולה. אוי לנו אם נתעורר פתאום ונמצא שנמצאים באיזשהו סחרור ובאיזשהו בעיה גדולה ובעיה חמורה ביותר. אנחנו חייבים להידבק בהקדוש ברוך הוא. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא שעמד איתנו בכל הדורות, כי מציתנו ממצרים, הרינו נפלאות. מהיום שיצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא עמד והושיע והציל את עם ישראל וגאל את עם ישראל. ומה נשאר לנו לעשות? להידבק בהקדוש ברוך הוא הידבקות חזקה ביותר, ולשים את מבטחנו בהקדוש ברוך הוא. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מבקשים מכל בני הקהילה לחזק את עצמנו ולהדליק מנורה אדומה חזקה, כל אחד בכל המהות של החיים שלו. נדבק בשם, נתחזק בהקדוש ברוך הוא. אנחנו נמצאים בקו, שהקו הזה או לשבת או לחסד, או שנדע לשמור על עצמנו ולהידבק בהקדוש ברוך הוא ולעלות ולהתעלות, או חס ושלום אנחנו נכנסים לתקופה ששוב תהיה תקופה לא פשוטה. אנחנו נמצאים באיזשהו פתח של זמנים שהם זמנים לא פשוטים, ובמקום שניכנס שוב לזמנים קשים, מוטב עכשיו להידבק בשם, מוטב עכשיו להידבק בספר דברים, מותר עכשיו להידבק בתורה הקדושה, להידבק בבן אדם לחברו, להידבק באהבת לרעך כמוך. נכנסים תכף לבין המצרים, להידבק בהקדוש ברוך הוא בכל כוחנו, להשתדל לקיים כל מצווה קלה כבחמורה,
ללמוד מה זה התרי"ג מצוות שאנחנו מחויבים אותם, ללמוד את התורה הקדושה, גם אם אנחנו לא יכולים לקיים את התרי"ג מצוות שאין בכוחנו לקיים אותם, אבל על ידי הלימוד שלומדים אותם, כמו שקיימנו את התרי"ג מצוות ונשלמה פרים שפתנו, מתי שאנחנו לומדים את התורה כמו שקיימנו את המצוות, הדבר הזה יפחית ויציל אותנו מלהיכנס לעוד תקופה לא מובנה ולעוד תקופה לא פשוטה. אם יש שלום, יש חלב חיטים, יש פרנסה. אם יש מחלוקת, נגמרת הפרנסה. איפה שיש מחלוקת, אדם יזוז. איפה שאדם שומע לשון הרע, אדם יזוז. איפה שאדם רואה בעיות, אדם יזוז. אדם משתדל להיות רק בטוב, רק בטוב. להיות רק במקור מים חיים. רק שלום, רק אהבה. להוריד את הראש לכולם, בנפשי לאפר לכל תהיה, להתכופף לכולם, לכבד את כולם, לשמור את הכבוד של כולם. שוב הישראל, אנשים של שלום,